כשכבר עבדה כל תקווה. בואו נברח מכאן! כשגיבורים מחוצים לנו יותר מתמיד. גורלנו מונח אצלם בכפות. כלבון? למעשה אדוני, אני כלבלב. זה יותר גרוע. אתה בשוק, אז אני לא אקח את זה באופן אישי. השנה עוד חילוץ מושלם. התופעה העולמית תגיע למסך הגדול. יחידת החילוץ, מה מקרה החירום שלך? קוראים לי ליברטי, אנחנו צריכים עזרה. המדינגר עומד להשמיד את עיר ההרפתקאות. קדימה גורים, עיר ההרפתקאות בצרות. ברוכים הבאים למפקדה החדשה שלנו. זה כל כך קול. יש אפילו מכונת חטיפים חדשה ומשופרת. מה? זה פשוט יפהפה. שום כלבים. בהוראת ראש העיר החדש. הוא יותר חובב חתולים למעשה. גבירותיי ורבותיי, והכי חשוב מכולם, אישים משפיעים עם יותר מ-10,000 עוקבים. זמן להעיר את השמיים. מוכרחים להציל את התושבים. בואו נצא למסירה. יחידת החילוץ, קדימה לזוז. אתם צוחקים עליי? אני על זה. תפנה את הדרך, זוז. צריך לדעת איך לדבר עם אנשים. נזוז. ניסע בלי עקבות ונלחם בלהבות. לרקוד בקרבו. אופנוע, הפן. זה מה שאנחנו עושים. אין עיר גדולה מדי, אין גור קטן מדי. מפרץ ההרפתקאות, הסרט. הפעל וג'י רחפן. הוא מביך. בקרוב.